כותב הבך, סימן תפריש עין, שהסיבה שהיוונים גזרו על בית המקדש ועל המצוות, זה בגלל שהכהנים התרשלו בעבודת בית המקדש. אכן, עבודת בית המקדש היא עבודה הרבה יותר תובנית מהעבודה שלנו. היא חייבת להיות לשמה. עבודה שלנו לא חייבת להיות לשמה. לשמה זה מדרגה גבוהה, אבל עולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ובבית מדרשו של הגאון מווילנה היו נוהגים לומר, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. נקודה. הלוואי ונקיים כל התורה ואת כל המצוות לא לשמה. הלוואי. בסדר, אמנם יש לא לשמה שלילי, כדי לקנטר וכדי להתגאות, כמבואר בתוספות, בפסחים נון, אבל יש גם לא לשמה, שהוא לא שלילי. אבל בבית המקדש זה צריך להיות לשמה. ויקרו לי תרומה, לי לשמי, וקלקול בכוונה, הוא כבר קלקול בעבודה, אפילו הקריב קורבן על דעת לאכול אותו שלא בזמנו, ובסוף אכל אותו בזמנו, גמרנו, פיגל וכו' וכו'. בית המקדש זה עולם אחר. בית המקדש זה נישואים של כנסת ישראל עם ריבונו של עולם, כמו שכתוב בשיר השירים, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, אומר רש"י, זה בית המקדש. אי אפשר להתחתן לא לשמה. אי אפשר, כשאדם הוא עם אשתו, לחשוב על אישה אחרת. זה לא ייתכן. זה בני תשע מידות מקולקלות. זה לא יכול להיות. לכן בית המקדש הוא מצריך הרבה מאוד מסירות והרבה לשמה. לא רק הרבה לשמה, לשמה. ידוע, השם אמר לדוד, אתה לא תבנה בית לשמי. קשיא, דוד לא יבנה בית לשמי. דוד המלך כל החיים שלו הוא מסר בשביל ריבונו של עולם. איך אפשר לומר לו, אתה לא תבנה בית לשמי? מסביר המשך חוכמה. אנשים היו אומרים שהוא בנה בית המקדש לא לשמה. היו אומרים, הוא בנה בית המקדש לחזק את המלוכה. הוא בנה בית המקדש מטעמים לאומיים. בוודאי אנחנו בעד לאומיות. אבל בית המקדש זה לא בשביל לאומיות. אלא לאומיות זה בשביל בית המקדש. אנשים יגידו, הוא בנה בית המקדש בשביל זה. אבל שלמה המלך לא יגידו, כי הבעיה הלאומית כבר נפתרה. כמו אנשים שעולים להר הבית מסיבה לאומית. עוד פעם, אנחנו בעד לאומיות, אבל להר הבית תשאיר הצידה. להפך, צריך לאומיות בשביל בית המקדש. לכן, אומר הבך,
התרשלו בעבודת, התרשלו הכהנים. זה לא הפעם הראשונה שהכהנים התרשלו, לא הפעם האחרונה, לפעמים השחיתו לגמרי. ולכן התיקון היה על ידי הכהנים. הגאולה הזאת, החשמונאים, דווקא היו כהנים. מה, וחסרים בעם ישראל אנשים טובים וצדיקים? לא. אבל כיוון שהם קלקלו, הם יתקנו. שמה תאמרו לא נכון, היוונים לא גזרו בגלל זה, היוונים גזרו כי הם היו רשעים. כן, אנחנו יודעים. ספר אורות, הסברה סיבתית, הסברה מוסרית, הסברה סיבתית, כל מיני ניתוחים היסטוריים. יש הסברה מוסרית פנימית, ריבונו של עולם מסדר, על פי עניינים, פנימיים וכו' וכו'. ולכן, הגאולה, המלחמה, הייתה על ידי כהניך, ככה כתוב, הקדושים. זה תפקידם של הכהנים, להיות קדושים. תפקידם. יש ארבע יסודות באומה, כידוע. תורה ונבואה, כהונה ומלכות. תפקיד הכהנים זה להיות קדושים. ואחרים? אחרים יש להם תפקיד אחר. ודאי צריכים גם להיות קדושים, אבל זה לא תפקידם. תפקיד הכהן להיות קדוש. אני צריך באומה אנשים קדושים. וכיוון שיש באומה אנשים קדושים, ואני במגע איתם, אז גם אני נעשה קדוש. כמבואר במאמר, עדר היקר. והרב קוק כותב את זה הרבה הרבה פעמים, שמנהיג רוחני צריך להיות חכם וקדוש. ודאי צריך להיות חכם. מה הוא יגיד לי? אבל זה חצי מלאכה. הוא צריך להיות קדוש. אחרת גם אם הוא יגיד לי דברים חכמים, אני לא אשמע לי. גם אדם לעצמו אומר הרבה דברים חכמים מהבוקר עד הערב. הוא לא מקיים. צריך קדושה. מה הקדושה? אנחנו לא בדרגת קדושה. אנחנו לא בדרגת קדושה, אבל אנחנו דבקים באנשים קדושים. ובזה אנחנו קצת קדושים. כמו שכתוב, שצריך לדבק בשם, איך אפשר לדבק בשם, הלא יש אוכלה, אלא לדבק באנשים. שהם דבקים בשם. רמב"ם הלכות דעות, פרק ו', הלכה א', הלכה ב'. אז, בית המקדש זה שמיים על הארץ. הארץ נתן לבני אדם, אבל יש על פני כדור הארץ מקום שמימי. זה בית המקדש. כמו שגרירות. שגרירות אנגליה בהולנד זה נחשב שטח אנגליה. משטרה הולנדית לא מאושרת להיכנס. אז בית המקדש זה שמיים פה. ולכן 10 ניסים היו בבית המקדש. כדור הארץ אין ניסים. ואם יש ניסים,
זה חד פעמי. אבל בבית המקדש ניסים קבועים. זה מקום שמיני. קדוש. אפשר לקרוא לזה קדוש. מה זה קדוש? אומר המהר"ל, נבדל. נבדל מהחומר. אנחנו לא נגד החומר, אבל לא צריך להיות משועבד לחומר. צריך להיות מעל החומר. אז הקדוש, אומר המהר"ל, זה נבדל. בית המקדש הוא מקום נבדל. והכהנים צריכים להיות אנשים נבדלים, מורמים מעם. אני פוגש אותם בבית המקדש, אני גם פוגש אותם כל השנה, הם מחזרים בגרנות, זהו. ידוע. מה שאמרנו קודם, שזה תלמיד חכם, צריך להיות קדוש. בגמרא, מועד קטן, לא זוכר, ט"ז. כי שפתי כהן, אם הרב דומה למערך השם צבאות, ילמדו תורה מפיו, ואם לא, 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 לא ילמדו תורה מפיו, שנאמר, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא. הכהן הוא מלאך השם צבאות. ולכן אנחנו שומעים תורה מפיו. וגם הרב צריך להיות קצת מלאך השם צבאות. אז נשמע תורה מפיו. זה לא מספיק שהוא חכם. קל וחומר אם הוא חוטא ופושע וכולו. הוא אומר השולחן ערוך. אז הוא כקל שבציבור, הוא לא שווה. אז זה נראה בכל זאת רחוק. מה זה קשור למלחמה? הבנו, הכהנים, הם צריכים לתקן. אני מבין. שהכהנים ינהלו מלחמה רוחנית. זה כן, זה כן. אבל הם ניהלו לא רק מלחמה רוחנית, הם גם ניהלו מלחמה בחרב. מה זה קשור לכהנים? הם הכי מוכשרים לנהל מלחמה בחרב? תשובה. כי כמו שהקדושה מביאה למצווה, המצווה מביאה קדושה והקדושה מביאה מצווה, המצווה מביאה קדושה, ברוך אתה אשר, שקידשן מצוותיו. כל מצווה שאתה עושה, אתה קצת מתקדש. ואתה מתקדש, אני אומר, אתה מקיים מצוות, וכן הלאה. יוצא שכל מצווה שווה שלוש מצוות. המצווה, הקדושה, והמצווה שנובעת מהקדושה. וכל עבירה שווה שלוש עבירות. העבירה, החלשת הקדושה, וכתוצאה מזה עוד עבירה. הקדושה מביאה מצווה, אז הקדושה גם מביאה מלחמה. מלחמה זה לא מצווה? מתי זה מצווה? זה מצווה גדולה. זו המצווה היחידה בתורה כולה שהיא כרוכה במסירות נפש. מצוות אחרות, לפעמים יש מצב של מסירות נפש. כן, אם לא תשתחווה לצלב, נזרוק אותך לאש. טוב, אבל אנחנו לא משתחווים לצלב ולא זורקים אותנו לאש. אבל אם יזדמן מצב, בסדר. שלוח דמים, עבודה זרה, גילוי, אם. ובשעת הגזירה, אם. אז יש לפעמים מצבים
שזו מסירות נפש על המצוות. אבל מלחמה אתה לא יכול לומר. תראה, אתה הולך למלחמה, וגם אם זה מסוכן, תלך. מה זה אם? מלחמה זה תמיד מסוכן. אתה לוחם נגד אויבים, שרוצים להרוג אותך. אז זה מסוכן. אבל עובדה, הלכתי למלחמה ולא קרה לי כלום. אשריך. אבל זה לא תמיד ככה. בגמרא, מלכותא דקטלא חד משיטא לא מאנש. מלך שהרג אחד משישה מעם ישראל לא נענש. שנאמר, האלף לך שלמה ומאתיים לענותכם את פריו. אלף, מאתיים. כלומר, אלף נשארו, מאתיים הלכו. אחד משישה. אומר התוספות, מלחמת רשות. המלך הוציא למלחמת רשות, נהרג שישית עם ישראל, קורה. לא נענש. אומר הרב גורן, מלחמת רשות. מלחמת מצווה אין גבול. גם אם יהרגו יותר משישית. בתנאי שיש סיכוי לנצח. אם לא, זה לא מלחמה, זה התאבדות. כלומר, מלחמה זה כרוך במסירות נפש. אבל אחד הוא יושב בחמל, ואין לו, הוא לא בסכנה. שאלה טובה. זה מה שטענו חיילי דוד, שעשו לקרב, ולא רצו להתחלק בשלל, אם היו יושבים על הכלים. אמר דוד, לא, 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 לא. גם היוצאים לקרב, גם יושבים על הכלים, התחלקו, חייל קרבי, חייל יחידות עזר, תומכי לחימה, כולם חיילים, בלי חייל תומך לחימה, אתה לא חוזה, וצהל צועד על קיבתו. חייל חייב לאכול. פעם היינו בעמדה קדמית והופגזנו. אז זה מוצב קטן, 10 חבר'ה. טוב, הופגזנו, הופגזנו. כל הפלדה נכנסים לחבירה. גם הטבח נכנס לחבירה. והוא לא ידע איפה כל הפלדה שלו. אז הוא לקח סיר אלומיניום ונכנס. מה זה שווה סיר אלומיניום? מה זה שווה? ברוך השם לא ככה כלום. גם הטבח. אם כן, המלחמה זה במהות מסירות נפש. על דעת כן. ברוך השם, עכשיו זה ניסים, אבל מלחמת השחרור נפלו הרבה. גם מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, וגם הרבה הזה זה לא הרבה. יחסית למה שקרה בצבאות של עמים אחרים. אוי ובואי. יישוב הארץ זה דומה למלחמה. זה יכול להיות מסוכן. אבל ברוך השם, בזמן האחרון זה לא מסוכן. בהתחלה, ודאי, היה מסוכן יישוב הארץ. להקים יישובים, מקומות וזה. וגם לעלות לארץ זה יכול להיות מסוכן. היום לא מסוכן. היו ימים, היה מסוכן. היה מסוכן. האונייה טבעה, ושודדי ים, והבריטים עשו צרות. זה ספר הכוזרי. אומר המלך, למלך הכוזרי, לחבר, למה אתה עולה לארץ זה מסוכן? שתי תשובות, הוא אומר. א', זה לא מסוכן. מה הגדר של מסוכן? סוחרים. סוחרים נוסעים בספינות בשביל כסף. הם אנשים שפויים. אם הם נוסעים בכסף, בשביל כסף על ספינות, אני יכול לנסוע בשביל ארץ ישראל לספינה. זה לא נקרא מסוכן. וגם אם היה מסוכן, גם מלחמה זה מסוכן. כלומר, הוא לומד עלייה לארץ ממלחמה. הוא צודק. כי אם אתה לא תעלה לארץ, לא יהיה פה מי שיעשה מלחמה.
אתה לא יכול לעשות מלחמה בהתכתבות. כלומר, עלייה לארץ היא חלק מהמלחמה. אם כן, אמרנו, קדושה זה בא לידי ביטוי במצוות. אז זה גם בא לידי ביטוי במלחמה. אפילו יותר מכל המצוות. כי זה מסירות נפש. וקדושה זה סוג של מסירות נפש. תפילת ישרים. צדיק, חסיד, קדוש. צדיק זה מה שמדרש מאיתנו. אל תעשה עבירות ותעשה מצוות. גם אל תעשה עבירות שכולם עושים, זה לא נימוק. בסדר. מה אני אוהב לעשות בחיים? אני אוהב לאכול, אני אוהב לטייל. אני אוהב ליהנות מהחיים. אבל אני בחור טוב. לא עושה עבירות. עושה כל המצוות. קשה לי, לא קשה לי, אני עושה. חסיד זה אדם שמה שמעניין אותו בחיים זה ריבונו של עולם. זה השאיפה שלו. הוא נשמע בשביל ריבונו של עולם. הוא פה, אבל הוא שואף שם. וקדוש, הוא שם. הוא שם. מה, הוא לא פה אוכל? הוא לא אוכל לא בשביל לאכול. הוא אוכל שיהיה לו כוח לעבוד את השם, זה הכל. ואם לא צריך לאכול, לעבוד את השם, אז הוא לא עובד, אז הוא לא אוכל. הקדוש הוא שם. לכן באמת. ידוע. מי שנהרג על קידוש השם, נאצים רצחו יהודי, הוא קדוש. קל וחומר. מי שנהרג, כי הוא יצא למלחמה. החיל הפשוט, קל וחומר. הנאצים לא שאלו אותו, אתה רוצה להשתחוות לצלב, לא רוצה. לא, קורגו אותו. מי שקדוש כי לא רוצה להשתחוות לצלב, הוא יותר קדוש. אבל הוא לא חייב להרג. ואתם פה זורקים לאש מי שלא משתחווה לצלב, כן. אז באתי. אתה לא נורמלי. תברח. תברח. אם אין ברירה, אין ברירה. כמו שמסופר על רבי אלכסנדר זיסקין אורודנקו, בעל ספר שורש, יסוד ושורש העבודה. זה ספר של עבודת השם. שהחסידים אמרו, זה ספר חסידות בשביל מי שלא חסיד. התחשבות. זה אותו תוכן, אבל לא בסגנון חסידי. זה לפני החסיד. היה יהודי, ילילת דם, שקרים, נידון להורג. אמר עליו, רבי אברהם, אלכסנדר זיסקין, מורודנקו. אורודנקו, הורודנה זה אותו. אל מלך זה, פולניה, המלך פוניאטובסקי, אמר, הוא לא עשה כלום. אמר המלך, אני יודע שהוא עשה כלום. אני לא יכול לעשות שום דבר. זה הכנסייה, הם חזקים. אבל אני מוכן לעשות משהו. אני אתן לו חנינה, בתנאי שהוא מתנצח. הבין? מה שעומד לקרוא, הצליח לחדור לבית הסוהר לתא שלו, ואמר לו, מחר יגידו לך, או שאתה מתנצר או שהורגים אותך. אני מקנא בך. אני הייתי רוצה להיות במקומך. על כל פנים זוכר מה שכתוב בתורה. אני נותן לפניכם את החיים ואת המוות,
ובחרת במוות. וכן היה. אז זה מדרגה יותר גבוהה. הוא נהרג כי הוא לא רוצה לעבוד עבודה זרה. אבל הוא לא נכנס ברצונו לזה. אם היה יכול, היו אומרים לו, ברח, ברח, תיעלם. אבל מי שהולך למלחמה, הוא לא בורח. יש חרדים אומרים, אסור ללכת למלחמה ונשמרת לנפשותך. אני לא מבין מה שאני אומר. מה זה ונשמרת לנפשותך? אם התורה אמרה ללכת למלחמה, אז אין, אז, ונשמרת נפשותך. כמובן, צריך להיזהר, צריך להיות עם כובע פלדה, ועם שרפץ וזה, וכולו. צריך להוריד טבעת, טבעת נישואין. ראיתי. הקצין אמר להוריד את הבת. הוא לא הוריד. הבזק אחד ראו את הבת, תוך שנייה חטף כדור ומת. ראיתי. בסרט. הכשרת חיילים. לא באמת ראיתי. הוא נכנס לתוך הסכנה. אז הוא קדוש. קדוש. זה לאו דווקא מי שמתפלל בכוונה, מקיים מצוות בכוונה. זה גם מי שנכנס לקרב. לקרב החשמונאים. היה קרב מאוד קשה. היו כמה אלפים. נגד 120 אלף. וכמה אלפים אפילו לא היו קבועים. תחנת רכבת, באו הלכו, באו הלכו. למה? אמרו, זה חסר תקווה. זה כתוב בספר חשמונאים א'. ספר חשמונאים א' הוא ספר עם יראת שמיים. ספר חשמונאים ב' יש שם דברים מוזרים. אבל חשמונאים א' מלא יראת שמיים. שניהם ביוונית. אבל ספר חשמונאים א' רואים שהוא נכתב בעברית, תורגם ליוונית, ושוב תורגם לעברית. האוריגינל בעברית נעלם. הם אומרים לו, ליהודה מכבי, אתה בטוח שננצח? לא. אני לא בטוח. אולי נערב. ויש סיכוי שננצח? כן. כזה, מועט, מועטים, וזה. הוא אומר, ולא למדתם על דוד המלך וגוליית? ולא למדתם על יונתן שחיסל כל הגדוד לבד? זה אפשרי. אני לא יכול להבטיח לכם. אבל זה חובתנו. כדור, אנחנו נלחם, ננצח או נמות, כדור שלך יחליט. ובסוף ניצחנו. זה לא יאמן. לא יאמן. אז, קדושה, וגם זה קדושה. בגלל שהיו כהנים קדושים, נכנסו לזה. אחרים אמרו, די, די. לא כדאי, זה חסר סיכוי, שב בשקט. זה בספר חשמונאים כל זה כתוב. לכן, הקדושה גם התגלה במלחמה. זה לא המצאה של החשמונאים. זה מופיע הרבה הרבה בספר תהילים. בחרוץ גדוד. המלמד ידי למלחמה. דוד המלך, מלא מלא דבקות אלוקית שמתגלה במלחמה. שולחן ערוך, יש למד א'. פרק שנקרא לעשות לשם שמיים. אדם צריך להגיע למדרגה שעושה כל מעשיו לשם שמיים, נמצא עובד את בורו כל ימיו. הוא עובד את השם מהבוקר עד הערב.
שכל מה שהוא עושה זה לשם שמיים. כלומר, מה שהוא אוכל זה לא הכשר מצווה, זה מצווה. גם הכשר זה טוב. לא, זה מצווה. הוא עבד השם. בספר הזוהר יש עבודת עבד, יש עבודת בן. מי יותר גדול? הבן. נכון. אבל אומר הזוהר, גם הבן הוא עבד. כי הבן נעים לו. והעבד, כן נעים, לא נעים, הוא עושה. אומר הזוהר, גם הבן הוא עבד, אבל המלך פותח לו את גנזי המלך. כלומר, המלך מסביר לו, למה יש פקודה כזאת, למה יש פקודה כזאת. אז יש אדם, הוא בן, הוא מלא הבנה, אמונה, גנזי המלך, אבל הוא עבד. זה בפתגמי החודשים של הרב קוק, מגד ירחים, הברק האלוקי שבנשמת החשמונאים. הברק האלוקי התגלה בקדושה, בטהרה הרגילה, בית המקדש, וגם במלחמה. מי שהוא קדוש, כדי להיות קדוש צריך מסירות נפש. מוכן למסירות נפש. זה לא אומר שחייבים מסור את הנפש. דברי ברכה של הרב ציודה לפלוגה הדתית, שהלכה להציל את כפר עציון, מובא בסוף הספר אור לנתיבתי, בתוספים. אני מברך אתכם על קידוש השם. לא שתמותו על קידוש השם, שתחיו על קידוש השם, שתנצחו על קידוש השם. גם לנצח את האויב זה קידוש השם. יותר טוב. אבל מוכנים גם. להרג. יש בסוף הסידורים האשכנזים, השמנים, צטל קוטן. צטל ביידיש זה פתק. פתק קטן של רבי אלימלך מליז'נסק. כשיש לך זמן פנוי, תחשוב שאתה מול אש, ואומרים לך, או שאתה עובד עבודה זרה, או שזורקים אותך לאש. ואתה מדמיין שזורקים אותך לאש, ואתה מדמיין שאתה נשרף באש. אז אתה מקיים מצוות, קידוש השם. ואהבת את השם אלוקיך, בכל נפשך, בכל מאודך, בכל נפשך, אפילו נותן נפשך. הוא מוכן, נזרק לאש. הברק האלוקי שבנשמת החשמונאים, כלומר הקדושה, התגלתה גם בענייני בית המקדש, ובמצוות, וכולו וכולו, וגם במלחמה. זה לא שהם היו גם קדושים וגם גיבורים. הם היו קדושים, נקודה. והקדושה הזאת התגלתה בין השאר בגבורה הצבאית. טוב, עד כאן.